אני בשינוי. אני אוריאן, הדרכתי השנה את שינוי כיוון. השנה הרגשתי, בהתחלה לא באתי מרקע של הדרכה ולעמוד מול אנשים ולהדריך אותם ולהעביר להם כל מיני מסרים. וזאת הייתה ההתנסות הראשונה שלי, ובהתחלה היה לי קצת קשה לעמוד מול בני נוער שהם די קרובים לגיל שלי, ילדים בני 15 בכיתה ט' שהראש שלנו קרוב ופתאום... שלי, איך הלך בשינוי כיוון? היה לי כיף בשינוי כיוון. היה לנו כל מיני פעילויות, הייתה לנו פעילות של התנדבות בבית חולים. התנדבנו בבית חולים ועשינו להם פעילות ט"ו בשבט. והייתה לנו עוד פעילות שאני זוכרת, שהייתה לנו פעילות על ערכים, וכל אחד היה צריך לוותר על איזשהו ערך, וזה היה מאוד נחמד וזה קירב בין כולם. ובכללי הרעיון של שינוי כיוון היה שכאילו יחברו בין עיר לקיבוץ ושאנחנו נבטל את כל הסטיגמות ושלא... זה הצליח, את חושבת? כן, התחברנו אליהם, יש לנו את הקבוצה בוואטסאפ, יש לנו כל מיני קשרים שאנחנו נפגשים אחר כך וכן, הצליח. טוב, אני קרן ואני הדרכתי השנה בשינוי כיוון. אני בקו הזינוק. אני חושבת שיש הרבה דברים דומים בין שינוי כיוון לקו הזינוק, במיוחד החיבור בין הקיבוצים שחיים בפריפריה לעיר שלנו שגם בפריפריה נמצאת. אנחנו גרים פה במרחק של 5 דקות נסיעה ואין בינינו את הקשר הזה, ואני חושבת שמאוד חשוב שיהיה את הקשר הזה בין העירוניים לקיבוצים, כי אנחנו חיים באותו אזור וביחד אנחנו יכולים יותר להשפיע על מה שקורה פה. מאוד נהניתי להדריך בשינוי כיוון. היה בהתחלה קשה להכיר איך לבנות את המפגשים, איך את הפעולות, איך להגיע לחניכים באמת, איך לחבר ביניהם שבאמת יצא קשר טוב. אני חושבת בסופו של דבר הצלחנו. התלמידים מאוד מחוברים אחד לשני, נוצר ביניהם קשרים, הם הלכו לימי הולדת של אחד לשני, התראו. קרה איזה מקרה בערך לפני חצי שנה, באמצע הפרויקט, שסיימתי משמרת עבודה במקום שאני עובדת, ויצאתי ובדיוק ראיתי בפיצה האט, יושבים בשולחן ארוך כמה חבר'ה מעמק החולה וחבר'ה מדנציגר. ואז בדיוק הרגשתי שעשינו את זה, הצלחנו. והרגשתי הכי גאה בנו בעולם, וזה היה שווה את הכל. איך הלך בשינוי כיוון, שחר? היה לי מאוד כיף בשינוי כיוון, הכרנו חברים חדשים שלא בדיוק התחברנו אליהם ביום יום. עכשיו אנחנו יותר מחוברים, יש לנו קבוצה בוואטסאפ שאנחנו כל היום שם. זהו.